הזו ויקהל מדברת על המשכן. גם בפרשת כי תישא מדובר שם על משכן. רבי יצחק אברבנאל, עליו השלום, היה מגרוס ספרד, היה שר, אדם גדול מאוד בתורה, במעלות, היה חכם גדול. הוא אמר, למה בפרשה הזו יש כפל ויתור שיראה בזכרון מלכת המשכן? כי תמצא שזכרה תורה חמישה פעמים, פעם בכלל ופעם נפרט, מלכת המשכן. למה חוזרת וכופלת? כי הנה תמצא, נזכרה בתור חמישה פעמים. הקשה, והקשה ביותר הוא אומר ככה, אמר לי ישראל, כל חכם לב בכן יבואו ויעשו את כל תודה, את כל אשר ציווה השם, את המשכן, את ההולו, וזכר שם כל הפרטים שציווה השם לעשותם. חבר שלך. אני לא מבין, לא נעים לך לבוא לשמוע. בטח שכן. כל פעם תירוצים. כל חכם לבכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה השם, את המשכן, את ההולו. וזכר שם כל הדברים שציווה השם לעשותם. ואחר כך זכר, העשייה בפרט, כל דבר ודבר בפני עצמו. היה מספיק שיאמר הכתוב, ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל, את כל המלאכה שציווה השם אותו, ויעשו כל חכם לב. למה אריכות? בקיצור, זו השאלה של רבי יצחק אברבנאל. בספר שלו, יש לו ספר על התורה. ספר גדול, יש לו בעיה בספר הזה, מי שרוצה, אם היה לי אפשרות, אני הייתי לומד בו, אבל ייקח הרבה זמן, הרבה שנים, לתמצות אותו, לקצר, לעשות חלקים, חלקים, כך, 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 עלי בית ג' שאדם ידע איפה הוא פונה, לא הכל בבת אחת, כמו ערימה שאדם לא יודע מה לעשות, כשאני בא לקרוא, לא יודע מה, איפה אני אפלוק. יש בעיה. עכשיו, השאלה, הוא מביא שאלות על יצחק אברבנאל. שאלה ראשונה, שאלה שנייה, שלישית, רביעית, חמישית. יש לי ספר, כדא קמח, אם יש גם כאן, אני עיינתי בספר כדא קמח. הוא אומר ככה, היה עניין, נתרס את השאלה הזאת. היה עניין להזכיר חמישה פעמים, אני אזכיר, חמישה פעמים, חזר על משכן. הכל למעלת המשכן ודרך חיבה. כשם שמצינו, שזכרת כזו חמישה פעמים, המילה ישראל, בפסוק אחד, בסדר בעלותך שכתוב, והקטנת הלווים, אני אשימו לב לפסוק, נתונים לאהרון ולבלה מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודה בני ישראל, באוהל מועד, לחפר על בני ישראל, ולוהי בבני ישראל נגף, בקשר בני ישראל הקודש. שמתם לב כמה פעמים נאמר, ישראל, ישראל, פסוק אחד, לא בשני פסוקים, יחד הכל פה הולכו להגיד זה עם אחד. איזה פסוק זה? להעלותך, פרק ח' פסוק ט', פסוק י' ט'. אני חוזר, אומר כדא קמח, הנה ראינו, חמישה פעמים נזכרה המילה ישראל בפסוק אחד, אני חוזר עליו. ויתן הלווים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד עבוד בני ישראל, זה אומר לחפר על בני ישראל, בני ישראל בנגב, בני ישראל בני ישראל אל הקודש, חמישה פעמים ישראל, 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 ישראל. יוטט, יוטט. פרק ח' פסוק י' ת' פרק ח' י' ת' הוא אומר הכל דרך חיבה, מחבב אותנו לכן ישראל, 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 בני, אדם יש לו איזה בן, קוראים לו ראובן, ראובן בני, ראובן בני, ראובן בני, חיבה. אמר חז"ל, למה זה, למה זה דומה למלך שלח בנו לבית הספר?
כשבא, שאל, אכל ברי? שאתה ברי? בני, זה בני, כן? דמך, דמך, כלומר, ישן, ישן בני, עזל ברי בית ספרה, עתי ברי במה בית ספר, כל דבר חוזר וחוזר, בני, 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 כי מחבב אותו. הדבר הזה ידוע, הדברים האלה. אדם שחביב עליו, איזה דבר חוזר עליו כמה פעמים. אני מבין שאם אדם אוהב לאכול עוגה, אני לא מציע לאכול 100 עוגות, כי בסוף יהיה חולה, אז הוא כבר יתחרט על מה שעבר. אני מקווה דבר שלא מזיק, לומר על בנו, בני, בני, ביתי, ביתי, הכי נעמי גם לאשתו של האדם, הוא אמר לה דברי חיבה לקירוב, שלא יתראה אותו כאילו אויב בבית. עכשיו כאן הוא אומר שיש להשוות אותו דבר המשקל. בזה ובזה, הכפל הוא 5 פעמים. כאן 5 פעמים, כאן 5 פעמים. למה הוא כופל? כמו שאמרנו, ביחס לבן, בגלל חביבות. אז גם המשקל, הקדוש ברוך הוא חביב עליו המשקל. לא מחדש כבוד הרב, גם כל פעם לא? מה? זה חידושים אותו חזרה, או שזה בדיוק אותו חזרה? מה שאני הבנתי, על פי הפשט אין חידושים. אלא אם תרצה לדרוש, תדרוש. אבל היסוד הוא חביב. דבר שחביב צריך הקדוש ברוך הוא חוזר עליהם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. להראות בתורת הקדושה שאנחנו ישראל חביבים, בני בכל ישראל, וגם המשכן. חביב עליו הרבה. בסדר? גמרנו? עכשיו תראו. אני התחלתי בדבר הזה, כתוב בתחילת הפרשה של המשכן, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. הגמר בשבת, דף צדיק זין, עמוד ב', אומרת הגמרה, רבי אומר, זוכרים כשלמדנו כאן שבת? לא זוכרים? רבי אומר, רבינו הקדוש, דברים, הדברים, אלה הדברים, אלו טל מלאכות. הספרדים אומרים טל, האשכנזים אומרים לת. אסור להגיד לת, זה לא טוב להגיד לת. לת, לת זה כללה, לתיה. מה זה לתיה? כאילו לא טוב. אבל טל, מוריד הטל, זה טוב, זה ברכה. בקיצור, טל מלאכות. ‫תן מלאכות שבשבת, ‫מאיפה למדנו אותן? ‫מהמשכן. ‫אז אומר בנו הקדוש, ‫איך למדנו את זה? ‫דברים, הדברים, אלה הדברים, ‫איך זה יסתדר. ‫עכשיו ככה, דברים, לא אמר, ‫דברים זה מאות רבים, שניים. ‫הדברים, עוד אחד. ‫כמה זה? 3. אלה, המילה אלה, א', למד ה', כמה זה א', למד ה'? 36. תוסיף עליהם עוד. 3. זה 39. טוב, כך אומר רבינו הקדוש בגמרא. עכשיו, מה שכתוב, אשר ציווה השם לעשות אותם, אם לא בא, על מה מדובר? על נחשת? האם יש מצווה לעשות בניין, לעשות מכונה? מצווה, אם הקדוש ברוך הוא כתב בתורתו, אשר ציווה, מה הציווה? איזה דבר שהוא מצווה? חשוב. משכן. המשכן. ויקיים אותו אשר ציווה, זה לעשות אותם. דהיינו, המשכן. הפרשה הזאת מדברת על המשכן. בפסוק הראשון נאמר, ויקיים משה, את כל הדעת בני ישראל אומר עליהם, אלה הדברים. ‫של ציבה השם לעשות אותם כך וכך. ‫כלומר, זה הרבה הפשעת, ‫ענת, תהיו סמוכים בטוחים, ‫דרש, פלפולים, ‫אני לא אומר כאן, ‫אני שונא פלפולים. ‫ככה, זה טבעי. ‫אז זה הפשעת. ‫עכשיו, מלאכת המשכן, ‫בדי מצווה גדולה. ‫מלאכת המשכן, מצווה גדולה, ‫לעשות את המשכן. ‫בכל זאת,
מה הדין? מלאכת המשכן. האם מותר לעשות שבת. את המשכן ביום שבת? לא. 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 מה זה אומר לנו? מה אני לומד מזה? שבת יותר חשובה. לא באתי משום זה, זה כיוון אחר, מה אני לומד מזה? אם אסור לעשות את המשכן שהוא מצווה, אסור לעשות בשבת, זה מלמד אותי שכל דבר במידה, נכון שהמשכן חשוב וחביב, והבורא חזר עליו כמה פעמים, לא רק בפרשת ויקהל, אלא גם... כתיסה, שם גם משכן. חביב הכל, גם תרומה, כמה פעמים, אפילו אחי, המצווה, בסדר, אבל לא בשבת. כל דבר בגבול, לזה באתי עכשיו לדבר הזה. אני לא יודעת הכלל הגדול הזה. אני אומר כלל, כל כלל, יש יוצא מן הכלל. יש לכם איזה כלל שלא יוצא מן הכלל? עבודה זרה, אין יוצא מן הכלל. רק הכלל הזה, אין לו יוצא מן הכלל. גם לזה יש יוצא מן הכלל. לא, איפה כזאת? כלל, כל מי שיוצא מן הכלל. הוא אומר לכם, אני אומר את הכלל שאני אומר, מה שאני אומר עכשיו, מה הכלל? הכלל הוא כל דבר במידה. לא יעזור לכם. בדקתי את זה, כל דבר במידה. אסור לעבור את הכלל הזה. אין יוצא מן הכלל. כל דבר במידה. תגידו לי תלמוד תורה. תלמוד תורה, הרי דבר גדול. בישיבות ליטאיות, אצלם תלמוד תורה, זה הכל. כן? הרמב״ם אמר, צריך להיות בינוני, אבל לפעמים קיצוני. עכשיו, אם אדם ילמד תורה, נניח למשל, יום ולילה, לא ישן, לא רוצה לישון. התמוטט. החזון איש, בגרותיו, אמר לאחד אברכים, תעשה מלכות הבטלה. כי אותו אברכים צריך למוטט. איפה שאני הייתי בישיבה בפוניבז, הייתי גם במקום השלישית נדמי לי. נגיד למשל, החדר שלי כאן, החדר השלישי ממני, יש שם איזה בחור, לא יאומן, לא עליכם, קיבל התקפת עצבים, יצא מכלל שימוש. כלומר, צריך לצאת מהישיבה, אין לו מקום בישיבה. איך זה קרה לו? החליט ללמוד דעת מדע, יומה בלילה, התמודד. אוי לאדם שעובר את הגבולות, ואני מדגיש, כל אדם הוא גבולותיו. רבי יחזקאל אברמסקי, כתוב עליו בספר פני יחזקאל, כמה שעות היה ש... תשע. מה? מה פתאום היה? שמונה שעות. שמונה שעות. איך ישן שמונה שעות? הרי הוא אדם גדול בתורה. הוא בשבילו. קשה. אם ישן, פחות, משמונה שעות, התמוטט. הוא היה בסיביר. סבל הרבה. אגב, הוא אומר, מגיל 20, תמיד, הוא אוכל, חושב בלימוד, הולך, חושב בלימוד, תמיד בלימוד, ישן מתוך הלימוד, אבל מה, יש גבול. החזון איש, היה מתמיד גדול, היה מגיע מצב, הוא אומר, אין בידי הספר, מפרשים את דבריו, כי נראה ככה, אז אין בידי הספר. אין בידו, יש לו הספרים שם. אין לו כוח. לא יכול ללך לשם. עכשיו יענינו אנחנו, אני ניסיתי את זה, כשהייתי למד את פרוויץ, ניסיתי לעבור את הגבול של יכולתי, לא הגבול של כולם, כולם יכולים ללמוד יותר ממני, לא כולם, יש, עברתי את הגבול, ביום לא תפקדתי, טעיתי, לדעתי, לא הבנתי, מה רציתי לעשות, שבלילה אני עוד שעה, שעתיים, זה גרם לי חוסר שינה ביום, לא מתפקד. אני אמרתי לו, עזור, זה לא בשבילי. כל אדם שביכול טוב. הדבר הזה, מי שיודע אותו, כמה
תקלות יכול לחסוך. אישה היא צריכה לדעת כמה את עובדת לפי יכולתך, לא יותר מזה. עליו אחי, היא תתמוטט, תתנפל עליו בכעס, ולא, לא יכול לתפקד, לפי יכולתה. עכשיו הבעל דורש מאשתו, תעשי את זה ותעשי את זה ותעשי את זה. אתה צריך לדעת אם היא יכולה או לא. אם היא עובדת בחוץ, עכשיו בבית, בחוץ זה בעיה. אתם חושבים שבחוץ מלקק עם דבש? לא ככה. מי שעובד בחוץ, בפרט כאן בארץ, יש חיכוך. כמה פעמים באים שאולים אותי, האם לעזוב את העבודה? למה אומר, יש לו, מצרים לו. ואני מנסה להרגיע כמה שאני יכול. אז עכשיו נגיד, בעבודה לחוצה, באה הביתה, הבעל לוחץ אותה, תתמוטט. יש כמה מחלות, אני לא יודע כמה, יכול להיות הכל. יכול להיות הכל. הרבה מחלות, מקורם... תחת עצבים. נפש. מקורם נפש. אז אדם רוצה שאשתו תהיה בריאה, אל תלחץ אותה, לפי יכולתה, מה שהיא יכולה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה לי ברוך. עכשיו תראו, הדבר הזה נאמר בחז"ל בלשון אחרת. אני בספר שלי הבאתי את הדבר הזה, אורחות הרבי שלכם הספר הזה, כאן בדף קי"ב, חומרות וסייגים. אמרו חז"ל בסנהדרין, דף כ"ט, כל המוסיף גורע. אתם יודעים שכל דבר במידה, אם אדם אוכל כזית, לחם, מה הדין? ברכת המזון, פחות מכזית, אין ברכת המזון. מה עם תירת הדיים? בלי ברכה. יש לי ברכה. לא צריך, לא צריך. גם כזית אחת בלי ברכה. כן, גם עם תירת הדיים. פחות מכזית, לא צריך עם תירת הדיים. כזית, אבל בלי ברכה. מתי צריך ברכה? שני כזיתות. לא צריך. קביצה. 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 זה מי שרוצה להחמיר. גם לאשכנזים, אם ישאלו אותי, אני אומר להם, פחות מכזית, לא צריך. כזית בעלה, בלי ברכה. כביצה, איזה ביצה? ביצה. יש שלוש ביצים. בלי קליפתה. בלי קליפתה. עכשיו, מה, תגידו אתם, מה עם שלוש ביצים? ביצה, קליפתה ועוד. לגבי סוכה. סוכה מאוד. ביצה וקליפתה. ביצה וקליפתה, לא? כן, יש שלוש הלכות של ביצה. סעודה שלישית. טוב מאוד, קופנון חץ, זה יצירת הדעים. סוכה, ללכות סוכה. ודבר שלישי, סעודה שלישית. אז העניין הוא כך, זו שמצירת הדעים שונה. על כמה הוא מברך על צירת הדעים, איזה ביצה? בלי קליפתה. בלי קליפתה, לא עם קליפתה, אבל ביצה של סוכות, של סעודה שלישית, עם קליפתה, כלומר ביצה ועוד. פחות מביצה ועוד, זה לא קיים מצוות סעודה שלישית, לגבי סוכה, לא יכול לברך. מה? אני מברך, אפילו לא אוכל, אני נוהג כמו רוב הפוסקים, כולל הרמב״ם. אגב, גם החזון איש. נכנס לסוכה, מברך. בלי לאכול. קביעות מקום. יכול, לא יכול, לא קשור. אני משתדל לא להרגיז. מה זאת אומרת? אני שולח את הבן, אומר לבעלת הבית, תתכונני, אני עוד מעט בא ממילא להכין את האוכל. ואני בא לאכול גם, מה יש אם אני עושה? דווקא להכעיס? אבל אם נגיד למשל, לא יכול לאכול, כיוון שאכלתי באיזה בית. אז אני הכי נמי, אני מברך לשים בסוכה. אני מצווה לשים בסוכה. מה שתקנו, אכילה? מה אני אביא את זה נהגו? אבל הרבה פוסקים אומרים לא כך.
נחזור לענייננו. הגמר אומרת כך, כל המוסיף גורע. זה מה שאנחנו עסוקים בו עכשיו. שנאמר, כי אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו, ולא תיגעו בו. עכשיו חווה, הבינה, לנגוע בעץ, יש בה זה איסור, ואם היא תיגע בו, מה היא חשבה? שהיא תמות. אמרה את זה לנחש. הנחש הוא יצר הרע. מה עשה? דחף אותה. ראה שלא קרה כלום. לא קרה כלום. אמר לה, אבל את רואה? הנה נגעת בו ולא קרה כלום. וכשם שאין מיטה בנגיעה, אין מיטה באכילה, אמר לה, תאכלי ואכלה ונתה לבעלה, ומזה בא התגלגל. כל מקום, כך רואים כאן. כל המוסיף גורע. הדבר שמטמיע אותי, יש גדול, גדול מאוד מאוד, אני מדגיש, גדול מאוד, רבה דבר רבה. שמעתם עליו. רב, סליחה. כן. שם בחטא של חבר, הבעיה זה לא שהוסיפה, אלא שלא ידע שהוסיפה. היא חשבה שהיה מיורדת את האיסור. אני עכשיו לא פלפול, אני אומר מה שהגמרא אמרה. הגמרא אומרת, מאיפה אני יודע שכל המוסיף גורע מחווה? הגמרא אמרה, לא דברים אחרים אמרתי, כך שאין לך מה לסתור, כל המוסיף גורע. אבל דבר הבא, הגמרא אומרת עליו, הוא היה צדיק גדול. עד כדי כך, שרב הונא, כאשר היה לו בבית אחד מלא חביות של יין, והיה מסוכן להיכנס שם כי חשש שהבית התמוטט, היה בית רעוע, לא נכנס לשם להוציא משם שום דבר. מה הוא עשה? כאשר בר עבדה בר אהבה לעיר, תפס אותה הלך אליו והתחיל לדבר איתו בלימוד, השתמש בו להיכנס לבית, ואמר למשרתיו, כשאני אכנס עמו, אתם תתחילו להוציא את החביות של היין. כי כל זמן שרבדה ברהבה נמצא בבית, הבית לא יקרה. סמך עצמו, אין דבר כזה. יש צדיקים שיכולים להחיות מתים. מסילת ישרים בסוף הספר, אמרת הדבר הזה. יכול אדם מצדקות. מי שילמד מצילת ישרים ויקיים אותו כהלכה, כמו שמצילת ישרים רוצה, יכול להחיות מתים. כן, יכולים להחיות מתים. אדם יכול להחיות מתים. בפיו, בזוהר מובן, בגמרות כתוב דברים כאלה. קיצור, נכניסו לשם. התחילו להוציא את החביות, עד שהוציאו את הכל, הם רק יצאו, הוא, רב הונא, ורב עדה ורבה יצאו מהבית, והבית התמוטץ. עכשיו הבין רב עדה ורבה, הקפיד עליו. אני מפרש ככה, אמרו רב עדה ורבה, ומה ירחת הימי? אמר מעולם להקפיד. כאן הקפיד, ללמד כמה כאב לו הדבר הזה, שניצל אותו לטובת העניין הזה. אז אמרנו בקיצור, רב עדה ורבה היה גדול, היה מעשי איתו, רב שמואל, אז צריכים להגיע לישיבה. איך להגיע לישיבה? לעבור דרך איזה גשר. איזה גשר? הגשר ההוא רעוע. אני קרא לי בעבונותיי דבר כזה שהטעו אותי בחוץ לארץ, ביקשתי לראות נהר. לקחו אותי לאיזה, נמין ונצואלה, לאיזה נמר. שם איזה גשר, ולמטה שמי שיפול, יגמור את העסק, יכול כבר לומר דרישת שלום לגן עדן, הוא נגיד מהמת התונה. בקיצור, התחלתי ללכת, אני ביתי פשוטי, סמכתי עליהם. אני רואה שהגשר נגנץ. אמרתי לי, מה זה הדבר הזה? אה, זה שום דבר. אז התחלתי לקוטל, זה מה זה. אז הגעתי לחץ, כמעט חצי, אמרתי לעצמי, זה בעסק, אני אחזור. אמרתי, אני רוצה לחזור. לחזור, אבל זה שנשאר, זה בערך אותו דבר, מה לך לחזור לכאן וכאן.
כאשר הגעתי לסוף, לצד השני, אני רואה איזה מודעה. בשפה שלהם, שאלתי אותם, מה כתוב בה? אמרו לי, כתוב, אסור לעבור בגשר הזה. תראה, הגויים, זה הכוח של הגויים. בסוף. איפה עשו את המודעה? בסוף. רבו שמואל היו עוברים לישיבה דרך איזה גשר. אם יעבור דרך הגשר, לא יקרה להם כלום. לא היו עוברים. מה הייתה מה? שמה הגשר התמוטט. מה הם עושים? מקיפים. יכול להיות לוקח להם חצי שעה או שעה כדי להגיע לבית המדרש. כאשר בא רבדה ברבה לעיר, אמר רבו שמואל בוא נקיף, אמר לו לא צריך. רבדה ברבה איתנו, אנחנו יכולים לעבוד בגשר ולא יקרה כלום בכלל היה. בקיצור רבדה ברבה, רבו שמואל, הם, אפשר לקרוא להם, או סוף, סוף התנאים, תחילת האמוראים. אני יודע איך לכנות אותם. הרב היה בזמן התנאים, הוא למד בישוע שר בנו הקדוש. תנאים הוא פליג. כן. הוא היה בחייו של רבי? כן, הוא למד רבי הקדוש. עכשיו, אותו רבדה ברהבה, זה העיקר הגעתי לזה. נולד לו בן. נולד לו בן מהול. רבו סובר, לא צריך למול אותו. בפרט בשבת. זה היה ביום שבת. רצה בכל זאת, הוא סבר שכן. גם לא טיפה דם? מה? גם לא לעשות לו את זה. אז זה העניין, מה לעשות את זה. הטפת דם ברית, למעשה זה הברית, זה הברית. צדקת, מה נאמר בדבר הזה? בקיצור, מה עשה רבדה ברבה? הלך להחמיר, אני מדגיש להחמיר, הלך ל-13 מוהלים, זה לא רוצה, זה לא רוצה, עד 13. למה? כי זה היום שבת. ובסוף, בסוף, עשה את זה בעצמו, ועשה אותו קרות שופחה. מה זה קרות שופחה? יותר לאכול על ידץ, יותר, כן, יותר לא יכול על ידץ. אתם רואים מה קורה כאן? אדם גדול, אני ככה מבין עם דבר, גדול, לא סתם גדול, גדול, גדול אמיתי, לא כמו שברחום מדברים, גדול, גדול, והגדולים מכירים בגדולתו, רבו שמואל, רבו נא, כל הדור מכירים בגדולתו, אותו גדול, כאשר עשה יותר ממה שצריך לעשות, קרו לו תקלה גדולה ונוראה. מכאן נלמד שאדם יזהר. יש כאלה, למשל, ביום כיפור, אני זוכר, שהרב נבן צהל, השם ישמרו, שלח איזה ישיבה מכאן או מאיזה ישיבה שהייתי בא אליי, אמר לי שהרב נבן צהל אומר שאני אזהר שלא עצו בכיפור. אגב, לא שמעתי לו. למה? אם אדם יש לו מחלה והרופא קובע שאסור לו לעצו, אז אסור לו לעצו. אבל אני הבנתי זה לא ככה. מדוע, איך הבנתי זה לא, שהרופאים בלבן את המוח? כשהייתי בבית חולים, אמרו לי לבוא בלי לאכול. חיכיתי עד אחר צהריים, כדי לחכות לבדיקות, בלי לאכול. אמרתי לעצמי, כשאתם אומרים לא לאכול, אני צריך לשמוע לכם. כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לא לאכול, אני אשמע לכם, מה אתם לא מכאן? לא מעניין אותי. אז לא אכלתי. לפי מה? הוא מותר לשתות לפי הרופאים לפני. זה לא צום. תלוי, לא. יש דברים שגם צום לא. שגם מים לא. לפעמים יש דברים שהרופאים הם חייבים להגיד לך תאכל, כדי שלהם לא יגיע שום בעיה, למרות שהם יודעים שבעיקרון... טוב אמרת, טוב אמרת. הרופאים, יש להם חומרות. רופא דבר.
למה? כדי שלא ייפלו. אם יקרה לו זה מקרה, אז יאמרו, הוא השם, הרופא השם. אז מה הם עושים? מחמירים. אגב, גם לגבי כדורים. גם לגבי כדורים. אם אומרו למשל, כל יום תאכל אחד, הקפדות מסוימות. יש מקום, לא כצעק אתה, אפשר יום אחד בלי לקחת את זה. צריך לסמוך על רופא דתי, לא סתם. מה? צריך שזה רופא דתי, לא סתם, כי מסמנים... אני לא בטוח בדבר הזה. רופא, אני לא יודע שמיים, אבל יש לו... אני חושב שבדבר הזה שאמרתי עכשיו, שלא לעבור את הגבולות, כמה זה חשוב? חשוב בלימוד, חשוב בתפילה. אני מותר לי להגיד את זה, זו דעתי. טעיתי או לא טעיתי, אני אומר את שלי. אומרים שיש רב אחד ידוע בארץ, אתם מכירים אותו עדיין, הוא מתפלל, אמרו לי, תפילת עמידה 4 שעות. שמעתם דבר כזה? כן. הבן שלי היה... ראיתי אותו. כן. מה עם עיון תפילה? מה? מה עם עיון תפילה? כמה אפשר? עיון תפילה פירושו עומד כמו שוטר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אישה הייתה כזה, בא אליי. אגב, אישה לא הגונה. אומרת לי, הוא רוצה ילדים. אומר לה, גברת, את רוצה? בסדר. אבל תלוי בבורא, אם הוא רוצה או לא רוצה. אם הבורא רוצה, יהיה לך ילדים. אם הוא לא רוצה, לא. מה את לוחצת אותי? אני יכול לברך, אבל תולי בבורא. היום תפילה פירושו שאדם עומד כמו שוטר, בונו של עולם. טוב. אני רוצה בן. אני רוצה בת. זה... אני רוצה בת זוג למצוא אותה עוד חודש. מה זה הדבר הזה? זה לא... הבורא לא חייב לנו כלום. קומן חסדים טובים, כן. ברצונם טוב. ואם זה לא שמישהו מתפלל בחסד להשם והוא חושב שהתפילה שלו כל כך טובה, לא שהוא אומר אני רוצה, הוא חושב שתפילה שלו כל כך טובה, זה בטוח שתתקבל. זה גם אסור, לא? זה לא פשט של עיון תפילה, כך הבנתי, לא שהוא טובה, אלא שהוא חושב בזכות התפילה שלו שהוא מובטח לו, לא מובטח שום דבר. אני בכל אופן, יכול להיות שמה שאמרתי, תקבלו מה שאמרת, מה זה עיון תפילה, פירושו, שאדם בא אל הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתעשה ככה. כמו אותה אישה, היא רוצה בן. אל תרצי, תלוי הבורא אם הוא רוצה או לא רוצה. אנחנו מתפללים, מסתדלים. אם הבורא רוצה, יהיה רצון. לא רוצה, לא רוצה. עכשיו, אם הבורא יביא את הבן, אז מה עושים? מודים לו. אם יביא בת, מודים לו. אם לא יביא לו בן ולא בת, מודים לו. ‫לחוץ את הבורא. ‫עכשיו אותו רב שמתפלל, ‫אמרו לי 4 שעות. ‫אני עכשיו לא בא עליו, ‫לא, זה מעניין אותי. ‫ורק בתור דוגמה, ‫אם למשל יבוא מלאך מן השמיים ‫ויאמר לי, אתה חייב להתפלל 4 שעות, ‫אני אומר, לא. עמידה יכולה להיות במידה מסוימת. אגב, בבית כנסת, איפה שאני מתפלל, יש חזר קבוע, מתה אמו. אז כל השנה, כמה שנים, הוא החזר. בנץ, אנחנו מתפללים, הוא לא היה, הוא לא היה בבית כנסת. טוב, אבל מה הוא? איך שהוא מתפלל, לאט, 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 ריבונו של עולם, מה אני עושה? אני לא יכול להתחשב בו. בשעה שהוא אומר חזרה, הוא אומר מילה, מילה, אגב דוקים לו. בעמידה, כשהוא מתבלחש, כולנו גמרנו. כאן אני ממהר, בבית כנסת אני מתפלל לאט, גמרנו, הוא ממשיך. ‫לפעמים אני אומר, מה אני צריך, ‫מה הדבר הזה? ‫אני צריך לחפש איזה מינה. ‫אין לי אפשרות, כי זה על יד הבית.
הוא לא בסדר, יש גבול. תלחדי ציבורה. תלחדי ציבורה, כן. אז אין אף אחד שניגש אליו אחרי זה? הרב, מה באמת ההלכה שיש ככה חזן שמעריך? מותר למישהו לבוא מהקהל ולהתחיל עכשיו חזרה? מה, לדחוף אותו? לא לדחוף אותו, אבל הוא עדיין עומד ועומד ועומד, וראיתי כמה פעמים שיש מישהו שקם, שמישהו קם והוא מתחיל חזרה. בהשכמה, בהסכמתו. עכשיו, לא, אני מציע במקום זה. אני מתפלל, איך מסכמת? אולי לא ימצא חן בעיניכם, תלך הביתה. שלום, עדיף. לא נשמע חזרה, אם קשה לך. מה זה הדבר הזה? נעריך ברוך אתה. בלי קדושה? מה? בלי קדושה? אז מה לעשות? לא נורא. הרב, לא מטעם זה שקשה. קדיש יותר טוב מקדושה. הרב, לא מטעם. קדיש חשוב מקדושה. בגמר בברכות. קדיש חדיש. אם מכוונים בקדיש, אבל אם החזן לא יודע לכוון בקדיש, הוא סתם קורא אותו. לא מכוון, לא משנה מהקדיש. עדיין, עדיין. קדיש יותר טוב מקדושה. קדוש סך הכל, קדוש, קדוש, קדוש. קדושה, קדיש, מה זה קדיש? התגדל, יהיה שמי רבה מברך לעלם, לעלמי הלוויה, התברך והשתבח, והתפאר, והתרומה, והתנשא, והתאדר, והתעלה, והתעלש. לא מספיק לך. הגמר בברכות אומרת, ודאי קדיש דבר גדול, אני כואב לי, כשאני אומר קדיש, עוברים. למה בקדושה לא עוברים, ובקדיש כן עוברים? הם מחשיבים קדושה יותר מאשר קדיש, זה לא ככה. מה בקדיש? בקדושה השנייה לי למות למלאכים, כי המלאכים אומרים קדוש קדוש. טוב, מותר לנו להגיד קדיש לבדנו. אז למה בקדיש לא צריך לעמוד? מה? למה בקדיש לא צריך לעמוד? לעמוד? לא צריך לעמוד כמו בקדושה. כשאומר בקדושה כמו קדוש. כן. שאלה טובה. אבל אל תסיק מסקנה. בסדר? השאלה, שאלה, שאלה. למה אני אומר שאלה? כי אני יושב. אבל כתוב, כתוב בלכה שלא אומרים על מי שהתפלל. נגד מי שהתפלל, אבל לא כתוב שלא עוברים נגד... וזה קדיש, זה לא תפילה. קדיש כולל כל התפילה כולה. לא כתוב לגבי קדיש. התגדל, התברך, והתרומה, והתנשא, והתהדר, והתעלה, והתעלה, שמת וכל שעה ורחוב, לילה מכל מלכתה, אשר עדה, כל מה... זה כולל כל התפילה. טוב. עכשיו גבי תפילה, מה שאמרנו, יש גבול לתפילה, כמה אדם יתפלל. אגב, בפה יבש אנחנו התפללנו מוסף שעה אחת. מוסף שבת? בלחש. של שבת? לא, של ראש השנה. כל הישיבה, מה זה מוסף פה? לא תקעת שופר. רק הספרדים עושים תקעת שופר בלחש, אבל שם רק תפילה בלבד, תפילה בלחש, שמוסף, התפללנו שם. זה אפשר, זה סביר. אבל אם אדם רוצה, למשל, תפילה של לחש, אז זה עמידה, לא מוסף, תפילה רגילה, שעה, לדעתי, לא בסדר. לא בסדר. עובר את הגבול, לא תוסיפו. לא תוסיפו. מה זה הדברים האלה? אתה גורם לעצמך וגם לאחרים. אגב, אם מותר להגיד את הדבר הזה, אתם ודאי רואים ברחובות כאן, איפה שאנחנו נמצאים, נשים הולכות, קוראים אז ישאל, כן? עברה כמה פעמים, עברו. ראיתי אותה, את האישה. מחוסות עד לעיניים. מהראש עד הרצפה. זהו. כל הגוף, כולה, כולה מחוסה. מלמעלה עד למטה, אין מה לראות. עכשיו היא בעצמה, אמרתי לעצמי, איך היא עוברת, האם היא יכולה להסתכל? אני לא יודע, אולי יש לה פטנט. שתיים פה כאן רשת, הם רואים ככה. לא, ראיתי פעם בכותל, הגיעו שתיים, אחת תופסת את היד של השנייה. זה
דברים ש... תירוף, המשטרה צריכה אותך. אפשר להגיד שזה מנהג של הגויים שמתבלשים כמו גויים? למה יש גויים? במזרח התיכון. גם עכשיו מתלבשים כמו גויים. שזה לבושו של גויות. ככה יודעים על הגויים. לא, היום זה בסדר. לא, אני שואל את זה בשביל אחריים. לא, אני... תמר, מה אתה אומר? הרב, אני חושב שככה זה גם העבוד שלנו, אני אומר את השם. זה לא העבוד שלנו. אתם יודעים שככה הם לא עוד היו פעם. זה מה שאמרת, אני, יש לי שתי טענות על הדבר הזה. טענה אחת מצד עצמה, האישה הזאת, מה היא מרגישה? הרי היא הולכת סגורה, תארו לעצמכם, לא השאל הזה, אלא נגיד למשל, מין ארגז שנמצאת בתוכו, סגור לגמרי, והארגז הזה נע, והיא הולכת, אפשר את הדבר הזה? לנו זה טוב? אנחנו, טוב לנו הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה רק הבהמות בקרקס. זהו, האישה היא גם בן אדם. מה זה הדברים האלה? אגב, שלא עשה לי אישה, כואב לה הדבר הזה. יש הרבה פלפולים. שלא עשה לי אישה, מי שלא יפרש כמוני, טועה, טועה וטועה מינו פעמים. שלא עשה לי אישה כפשוטו, אישה, כל חודש יש לה סיבוך בגופה ובראשה ובנפשה. אחר כך, כשמי נפקדת בהיריון? היא, תשעה חודשים, נושאת את הבן. בסוף, צירי לידה, אמרה מי שאמרה, שאצלה הייתה מוכנה למות, ובצירי לידה אלה, נוראים. ואחר כך, כשהילד נולד, מי מטפל בילד? מי מאכיל אותו? היא מניקה אותו. נו, זה טוב להיות אישה? משהו שלא עזר לי אישה. למה פלפלי? ככה וככה וככה. מה פלפול עשה? הרס את העולם. בהנחה, אני הרבה פעמים מוצא, בהנחה, בגלל הפלפול, אנשים מעוותים את ההנחה. ארבעה וחמישה, בספר הזה שלי, ואתם יודעים מה זה ארבעה וחמישה? ארבעה וחמישה לפני בדיקת הפסק טהרה. לספרדים, ארבעה, לאשכנזים, חמישה. תדעו לכם, רוב רובם של הפוסקים, גדולי עולם, לא צריך, לא ארבעה ולא חמישה. אנשים עניקים, טוב, אני מוותר. מרן אמר, אבל יש גבול. מה שאמר הרמה, אני קשה לי להבין. הרמה אומר, אפילו על קטם, שיטתו, כי אצלי קטם זה אסור. שיטתו קטם. קטם אומר חמישה. בין שימשה, בין לא שימשה. איך תבין? הרב, ושלא עשה לי אישה, זה לא אומרים בגלל שלאישה יש פחות מצוות? עוד פעם, למה קשור לך, רבי אליהו? למה לברוח מהאמת? הרי הרגע הזה, מדלת אחורית, רוצה להגיד לי דעות לא נכונות. לא נכונות, אני מדגיש, לא נכונות. שלא עשה לי אישה פשוטו כמשמעו. עכשיו תדעו, שמע רבי אליהו. נגיד, השם יזכה אותך, שיהיה לך בן או בת. בן או בת, עוד כמה. מה אם יהיה לך בן או בת? כן? הגיע לילה. הבן רוצה ללכת לחתונה. הבת רוצה ללכת לחתונה. מי? למי תרשה ללכת בלי בעיות? הבן. אבל בת, אתה לא יודע מה קורה. יש דברים שלא אוכל להגיד אותה. כתוב, אוי, למי שיש לו להביא על נקודם, אני לא בא לאדם צריך בן או בת. באבן העזר כתוב, פריה ורביה חייב בן או בת. אם האדם יש לו עשרה בנים, לוקחים פריה ורביה. אבל בכל מקום, מה טוב לאדם, בן או בת? גם וגם. הרב, אני כבר לא יכול לראות את ההקלטה הזאת לאשתי, הרב. מה תגידי זה?
אבל היא תבין, אישה יודעת, מה שאני אומר עכשיו, גם האישה יודעת את זה, פשיטה שלה. למה אתה אומר אדם בן? בגלל כל הבעיה שהוא אומר עכשיו. לא, זה לא קשור. זה מה לך עדיף להיות, אבל מה לאדם טוב שיהיה לו בן או בת? עכשיו ככה. מה שאמרתי על הדבר הזה, תראו מה שכתוב כאן, מה שהביאתי כל הפוסקים. הרבד, כל הדין של פולטת, ארבע וחמישה, הוא רק לעין התרומה, קודשים ותארות, אבל בעלה לא. וכן דעת אבני שמואל, וכן דעת הר"ן, מהמאירי, דעתם, גם הריף, והגאונים, סוברים כן, וכן דעת הרשב"ם, דעת הרמב"ם, דווקא כשהיא הרגישה. שפלטה, אז סותרת, אבל לא בספק, גם אילת מאה, כשפלטה, רק שלושה עונות, היא פלטה. מה זה שלושה עונות? יום וחצי. יום וחצי. דעת רבין אותם, רבין איזה מימית, הרבב, לא עמדים פולטית, אלא לזהב, אם נבעלה לזהב, אבל לבעלה אינה סותרת. בקיצור, אני לא מידים, לא מבין, מראה על מה, על מי הסתמכת, שהחמרת, למה אתה מצריך הרבה. רבי משחל שאומר לך משם? טוב, רבי יהודה, משחל שאומר לך משם. אולי רבי עמידה כחנעת הוא. עכשיו ככה, אני בדבר אחד אני מוכן לקבל, מה שאני רוצה לומר, הרבה נשים, מתי נתערות לגמרי, זה אני מוכן, כאשר עובר כך וכך. אבל הלב הכי, מצד דין, דין, חייב אותי, למה? אני לא אומר עכשיו לסתור את הדין הזה. לא, לא, לא מטרתי, רק להבין ממנו דוגמה. מי שלמד הלכות שבת, האדם נשאר טועה, הוא בוער, בונו של העולם. למה זה אסור? יש דברים בלכות שבת שלא מובנים כלל. זה בא הרצון להחמיא, להחגיר, להסיר, זה. הרבה פעמים על ידי החומרות האלה יוצאת הקלה. אני חושב, ושאלה זה דבר חשוב, קשור עם העניין של נשים. כתוב כאן ככה. ויעש את הכיור נחושת, ואת כנון, זה אפשר להגיד את זה לאישה, בבית. ויעש, פרק למד ח', פסוק ח', ויעש את הכיור נחושת, ואת כנון נחושת, במראות הצומעות. אשר צבעו פתח ולמועד. אומר הרבה, מי זה רבה? רבי אלון עזרא. במראות, תחת מם. מה זה תחת מם? שמי ומי בי? כלומר, במקום במראות, מי מראות? מי מראות? מובן? מראות, כולם יודעים מה זה מראות, יודעים מה זה מראות? רי, רי. כאן, בדורנו, מהו הראי? מהו ראי? זכוכית. בזמנם, אין זכוכית. אתה, לא. ומה אמר זה מראות? בטחות. נחושת. נחושת, סתה. אבי זכרון ברכה היה מוכר ברזלים, כל מיני מכוניות כאלה דברים. כאשר אני מכיר את החומרים, ילד קטן, בגיל שש. ידעתי את הדברים. נחושת. אין לכם נחושת בבית, נחושת. אם הנחושת צחה, אפשר לראות בה את הפנים. בקיצור, הנשים רצו להתייפות כלל גדול בידי, כלל גדול, אל תחכו עליו. אישה רוצה להתייפות. הגמרא בכתובות, לא זוכר איזה דף, אומרת, אמרה בחייה, אין אישה אלא ליופי. אין אישה אלא לבנים. כלומר, רוצה להתייפות. אישה רוצה להתייפות. אישה שרוצה ללכת לחתונה, מי מתלבש כראוי? הבעל האישה. האישה. אז עכשיו, המראות האלה, היום הייתה רואה את פניה כדי לדעת איך הפנים. יש איזה אחד אתמול בא אליי. לא עליכם רוצה להתגרש. יש לו פנים, לא יודע מאיפה הוא בא. אמרתי לו, למה הוא רוצה להתגרש? הוא אומר לי, אשתו מכוערת. אמרתי לו, מכוערת? מי קרא מי סבר? ולבסוף מי סבר? מה זה הדברים האלה? מה התשובה שלו?
הוא אומר, כשהיא באה לפגישות, צובעת את פניה. לא ידע מזה, צובעת את פניה. כראוי, ממילא נראית יפה. יש גמר שאומר זה זה. נוטיסה היפות הן, אלא שעניות לבלתן. עכשיו החליט, עכשיו רואה אותה בבית בלי צבעים, אבל לא יודע מחיירת, רוצה לגרש לה. כמובן, אני לא יכולתי להתווכח איתו, רק אמרתי לו, אם יכול למזונות, נדמה לי של 4 ילדים, יצטרך בערך לתת לה דירה ולפרנס את הילדים, כמה יכולים לפסוק לו? 6.5. כמה? 6.5. שש וחצי. לא, אני חשבתי 4. 1,600. 6.5, מאיפה שהוא? הוא מהכל מקבל. איך ניקח אותו? הרב לא מנסה לשכנע אותו בצורה קצת מוסרית, אני שואל. אני שואל. האם אני הרב מנסה לשכנע את הבן אדם שיש דברים יותר חשובים מזה בחיים, או הרב מבין שאין מה לעשות, כאילו שהבן אדם בזה הוא... טוב, עכשיו, צדקת. צדקת בשאלה. אני הדבר הזה קיימתי, אני מרקח אותו, ואחר כך אני אגיד מה שרצית. בינתיים, לא, מה הוא אמר לי? הוא ייסע לחוץ לארץ, יקבל במקסיקו, ככה אמר לי, מקסיקו, בכולל, $2,000. $2,000 יכול לפנס בהם את אשתו? כן. אבל מה יעשה שם? מה יעשה עדיין כסף? שם הוא מתחתן עם עוד אחת, שמע שהיא תביא כסף. עכשיו מה העיקר מה שנוגע לנו, תגידו לנשים. אומר רבי אברהם אבן עזרא, טעם הצובעות, אבן עזרא אומר טעם, פירוש. לא מבינים. במקום להגיד פירוש, אומר טעם, לא מבינים. אני לא מוכר דבר, טעם, טעם שלו. אז גם בא, בקיצור. טעם הצובעות, פירוש הצובעות, אומר כאן, משפט הכל נשים להתאפות לראות פניהם בכל בוקר, במראות נחושת או זכוכית, לתקן הפארים של ראשיהם, וגם מה הם עושים, ולשבעם. והנה, היו בישראל נשים עובדות השם, סערו מתאוות העולם הזה. נתנו מראותיהן נדבה, כי אין להם צורך עוד להתאפות, רק באות יום יום אל פתח חול מועד להתפלל ולשמוע דברי המצוות, זהו אשר צבעו פתח חול מועד, כי היו רבות צבעו, מה זה צבע? הרבה, ולא הזכיר הקודם איתת הקיור, רק עשה בכל המראות שהגיעו עד כאן. בקיצור, מה הוא אומר כאן? לקחו את המראות, שבהן היו מסתכלות לראות את פניהם כך או כך או כך, לא רוצות, הביאו למשכן ומתפללות, לא רוצות שום דבר אחר. יש נשים קצת כנראה. אבל זה רצן השם? זה רצן השם? מה? זה רצן השם מה שם עושה? טוב, שאלת טוב. שאלת טוב. נגיד הם לעצמן, אני מבין, אבל מה עם בעליהם? ‫אז את אומרת, זה יוצא שהם עשו את זה ‫ברשות בעליהם, לא? ‫-מה? ‫-יוצא לפי שהם עשו את זה ‫רק ברשות בעליהם, אולי כן, זה לא היה רצון. ‫זה אפשר לומר שהדבר הזה ‫ברשות בעליהם. ‫שאלה, שאלה. ‫זה גם לא אומר שבלי זה ‫הן לא יכולות בכלל. ‫הן גם יכולות, רק שאם המתכת ‫זה היה קצת יותר טוב אולי. ‫יכול להיות. ‫סוף דבר הכול נשמע, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו לשבת ללמוד תורה, כי הרחוב לא יודע מה שנעשה איתם, לא טוב להם, בשום אופן, לא טוב להם, בעבודה לא טוב להם, איפה שהולכים, שכנים, באוטובוס, איפה שהולכים, לנו ברוך השם לא אח, כשלומדים תורה, אדם לומד מוסר גם, מתעדן, לא תוקף את חברו, אשרינו מה טוב, כי אני רצון שנזכה את גולה של מדהים רבי אמרו.